פרק כ"ט. ויקבצו פלישתים את כל מחניהם אפקה, וישראל חונים בעין אשר ביזרעאל. וסרנף פלישתים עוברים למאות ולאלפים, ודוד ואנשיו עוברים באחרונה עם אחיש. ויאמרו שרי פלישתים, מה העברים האלה? ויאמר אחיש אל שרי פלישתים, הלא זה דוד עבד שאול מלך ישראל, אשר היה איתי זה ימים או זה שנים, ולא מצאתי בו מאומה מיום נופלו עד היום הזה. ויקצפו עליו שרי פלישתים, ויאמרו לו שרי פלישתים, השב את האיש וישוב אל מקומו אשר יפקדתו שם, ולא ירד עמנו במלחמה, ולא יהיה לנו לשטן במלחמה. ובמה יתרצה זה אל אדוניו, הלא בראשי האנשים ההם? הלא זה דוד, אשר יענו לו במחולות למור, היכה שאול באלפיו, ודוד ברבבותיו. ויקרא אחי של דוד ויאמר אליו, חי אדוני כי ישר אתה, וטוב בעיני צאתך ובואך איתי במחנה, כי לא מצאתי בך רעה מיום בואך אלי עד היום הזה, ובעיני הסרנים לא טוב אתה. ואתה שוב ולך בשלום, ולא תעשה רע בעיני סרני פלישתים. ויאמר דוד אל אחיש, כי מה עשיתי ומה מצאת ועבדך מיום אשר הייתי לפניך עד היום הזה? כי לא אבוא ונלחמתי באויבי אדוני המלך. ויען אחיש ויאמר אל דוד, ידעתי כי טוב אתה בעיני כמלאך אלוהים, אך שרי פלישתים אמרו, לא יעלה עמנו במלחמה. ועתה השכם בבוקר, ועבדי אדונך אשר באו איתך, והשכמתם בבוקר, ואור לכם ולכו. וישכם דוד הוא ואנשיו ללכת בבוקר, לשוב אל ארץ פלישתים, ופלישתים עלו יזרעאל.